היי, כאן ציפי לבנה. אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ויוצרת שיטת היד, שיטה שמטרתה לעזור לאנשים לחיות במשקל בריא וראש חופשי. אני מאוד שמחה שהצטרפתם אליי להרצאה מהי אכילה הדונית. בהרצאה הזאת, קודם כל, אני אכיר את עצמי אליכם קצת. אחרי זה, אני רוצה לדבר על בעיית ההשמנה מזווית קצת אחרת ממה שאתם רגילים. ואחר כך אני אדבר באמת על מהי אכילה הדונית, למה כל כך חשוב לדעת מהי, ואיך אכילה הדונית משפיעה עלינו כיחידים וגם כחברה. ובסוף אני רוצה לספר לכם על שיטת היעד, על התוכנית שאני יצרתי במיוחד לציבור הישראלי לגמילה מסוכר וקמח, כדי לעזור לאנשים לחיות את כל החיים שלהם במשקל בריא וראש חופשי. זה אני בגיל 32. אני שקלתי 15 קילוגרם יותר ממה שאני שוקלת היום, ואני התביישתי בעצמי, שנאתי את עצמי, לא היו לי מראות גוף מלא בבית, כי לא יכולתי לסבול להסתכל על הגוף השלם שלי, בגלל זה גם אין תמונות כאלה מהגיל הזה, ואני הרגשתי שאני כישלון במקום שאני הכי רציתי להצליח בחיים שלי, שזה היה לרדת במשקל. הייתי אחות, היה לי מאוד חשוב אורח חיים בריא ותזונה נכונה. ידעתי את הערך הקלורי של כל חטיף וממתק שהכנסתי לפה. ואני לא יכולתי לעצור את עצמי, כי אילו אכלתי כנגד רצוני. ואז שמעתי מושג ששינה לי את החיים. שמעתי שיש אנשים שמתמכרים לאוכל, ובמיוחד מאכלים מסוימים, שאני היום מכנה אותם מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים. ושיש אנשים שמתמכרים למאכלים אלה כמו שאחרים מתמכרים לסיגריות או לאלכוהול או לסמים. אמרתי, וואו, זה אני. אני ג'אנק פוד ג'אנקי. הרי מאז שאני זוכרת את עצמי, הייתה לי משיכה קטלנית למתוק. תמיד הייתי חייבת לגמור את כל הממתקים שיש לי ואחר כך רציתי עוד. אז הלכתי לתוכנית לגמילה מההתמכרות שלי, למתוק במיוחד, לסוכר. הלכתי לקבוצת 12 צעדים לאכילה כפייתית. זאת קבוצה של עזרה הדדית, ונגמלתי, ורזיתי פעם ראשונה בחיים שלי שהצלחתי באמת לרזות כמות משמעותית במשקל, ועזרתי לאנשים אחרים בתהליך הגמילה שלהם. אבל ראיתי הרבה אנשים שבאים ולא מצליחים. ראיתי הרבה אנשים שבאים ולא מתחברים לתוכנית של 12 צעדים. ואמרתי, אין שום חלופה אחרת למי שרוצה להיגמל מהתמכרות. הרי יש בהתמכרויות אחרות מטפלים מקצועיים שבאים בנוסף או לצד קבוצות 12 צעדים. והתחלתי לחלום שאני אהיה מטפלת מקצועית בהתמכרות לסוכר. אז התחלתי לקרוא מאמרים מדעיים וספרים, וגם נסעתי לחול ללמוד מהמומחים המובילים בעולם בתחום הזה. ולפני שנתיים אני פיתחתי את שיטת היעד, שזאת תוכנית לגמילה מסוכר ומאכילה ממכרת, שפיתחתי במיוחד לקהל הישראלי ובעברית. אז ההכשרות שלי, אני אחות מוסמכת, יש לי תואר ראשון בסיעוד, תואר שני במנהל עסקים, אני עברתי הרבה קורסים והכשרות כדי באמת להיות ברמה הכי מקצועית, לתת את השירות הזה ברמה הכי מקצועית שרק אפשר, ואני גם חברה במועצת המנהלים של עמותה שנקראת The Food Addiction Institute. אני מאוד ממליצה לכם לבדוק אותה באינטרנט, והמטרה של העמותה הזאת זה להביא את, לידיעת הציבור וגם מטפלים מקצועיים את הנושא הזה של התמכרות לאוכל. מה גורם להשמנה? אם תיכנסו לאתר של ארגון בריאות העולמי,
אתם תראו את מה שאומרים לנו מאז שאני ילדה קטנה, כן? שאנשים משמינים בגלל חוסר איזון של האנרגיה בין קלוריות שנכנסות לבין קלוריות שיצאות. או אם נגיד את זה במילים אחרות, כמו שהגיבור שלי, דוקטור רוברט לסטיג, אומר, הוא אומר, אם תאכלו אותו, כדאי שתשרפו אותו, אחרת תצברו אותו. יש כמה בעיות מאוד גדולות בזה שמציגים את הגורם העיקרי להשמנה, עניין של מאזן של אנרגיה. הבעיה היא הראשונה היא שזה בעצם מבוסס על ההנחה שכל הקלוריות נולדו שוות. זאת אומרת, ברור שיש קלוריות ריקות וקלוריות מזינות יותר, אבל אם אני אישה בת 55 בגובה 1.54 מטר, פעם הייתי 1.55 מטר, אבל עכשיו כבר פחות, ואני רוצה לרזות, אז אם אני אוכל X קלוריות אני לא ארזה ואני לא אשמין, אם אני אוכל X פלוס 500 אני אשמין, ואם אני אוכל X מינוס 400 או 500 אני ארזה. וזה לא כל כך משנה אם ה-X קלוריות האלה הגיעו מעוגה, או מגלידה, או מתפוח, או ממלפפון, או מבשר. זה ממש לא משנה. העיקר שאני אוכל מספר קלוריות מסוים, ואז זה מה שיקבע את הצטברות או הצטמקות רקמת השומן בגוף שלי. וזה פשוט לא נכון. המחקרים מראים שכמה הגוף צובר או מייצר או משחרר רקמת שומן מאוד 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 תלוי בהרבה מאוד גורמים חוץ מקלוריות, וגם מאוד במאיפה הקלוריות האלה הגיעו. אם הם הגיעו מבשר או מתפוח או מביצה או ממלפפון או מעוגה או מפיצה, זה מאוד מאוד משנה. ויש בעיה נוספת בעיניי העיקרית באמירה הזאת של השמנה זה רק עניין של מאזן קלורי. וזה שבעצם זה אומר שאם הפתרון העיקרי זה לאכול פחות ולזוז יותר, זה אומר שהבעיה העיקרית היא גרגרנות ועצלנות. זה אומר שכל מי ששמן הוא השם היחיד לבעיה, וגם האחראי היחיד לפתרון. כי בעצם מה שזה אומר, שאנשים שהם שמינים פשוט לא יודעים לסתום את הפה ולהזיז את הגוף. ואם זה באמת היה כל כך פשוט, הרי לא היינו כבר, כאילו אומרים את זה 50 שנה, לא היינו כבר כאוכלוסיית עולם הולכים ומרזים. אם אומרים את זה, איך זה שאנחנו רק הולכים ומשמינים? איך זה שיותר מ-50% מהאוכלוסייה בישראל כל כך מטומטם שלא מבינים שצריכים פשוט לאכול יותר ולזוז פחות? אז כנראה שיש כאן גורמים נוספים, גורמים סביבתיים. אולי גם בעצם זה לא רק שאנחנו אוכלים יותר, אנחנו אוכלים אחרת. מה שאני רוצה להציג בפניכם את המחשבה, אולי זה שאנשים שמנים ואוכלים יותר וזזים פחות, זה לא הגורם לבעיה, אלא אולי מה שאנחנו רואים זאת התוצאה של הבעיה. כי אנחנו לא רק אוכלים יותר, אנחנו אוכלים אחרת. אנחנו לא אוכלים אותו אוכל שסבתא רבא שלנו אכלה. נכון, אתם מבינים את זה שאנחנו מדברים על המזון המתועס, המזון המעובד. ומהו המתכון הסודי לכל המאכלים המעובדים, או כמעט כולם, זה התערובת הקטלנית הזאת, האמת, שתעשיית המזון קוראת לזה השילוש הקדוש. זה תערובת של סוכר, שמן ומלח. תחשבו על זה. בטבע, באוכל טבעי, אוכל שאלוהים ואמא אדמה התכוונו שנאכל אותו, כמעט תמיד זה או מתוק
או שמן. זה לא גם מתוק וגם שמן. וכשאני מדברת על מתוק, אני מדברת על פחמימתי, כן? קמח לבן זה בעצם סוג של סוכר. ואז מביאים את המלח כדי לשבח את התערובת הזאת של הסוכר והשמן. ואז אפשר לעשות אפילו שכבות על גבי שכבות, על גבי שכבות של סוכר, שמן ומלח, ועוד סוכר, שמן ומלח, ועוד סוכר, שמן ומלח. אפילו הג'אנק פוד כבר לא אותו דבר ממה שהיה פעם. תחשבו על הספגניות של פעם שהיו זמינים רק בזמן חנוכה, ועל הסופגניות של היום בכל מיני קונדיטוריות שזמינים כבר חודשיים לפני, והמון המון המון שכבות. השלישייה הזאת, השילוש הקדוש הזה, בעצם מביא את האוכל להיות הרבה הרבה יותר טעים ממה שהטבע התכוון. המתכון הזה מביא את האוכל להיות היפר טעים. באנגלית קוראים לזה hyper palatable. ככה מדברים על זה במחקרים המדעיים. ובעצם זה מביא את העניין לזה שיש את הטעם החדש הזה של הגלידה עם המלוח והמתוק והקרנצ'י והקרמי, הכל ביחד, ולוקחים את הביס הראשון הזה וואו. זה שולח אותנו לשמיים. יש אפילו לתעשייה מונח לזה, the bliss point, נקודת האושר העילאי. וזה באמת משהו לא נורמלי. אבל זה בדיוק העניין, חברים. זה באמת לא נורמלי. אוכל לא אמור להיות כזה טעים. אוכל אמור להיות מושך ומעניין כשאנחנו רעבים, ולא מעניין אחרי שסבנו, כמו סלט טונה. ומה שהאוכל, ההיפר טעים הזה, מה שאני קוראת להם מבאמים, המתוקים, הבצקים והמאכלים ההיפר מעובדים, כל הפאסט פוד הזה, מה שזה מביא בעצם את חוויית האכילה ממקום של מרעב להגיע לסובע, זה מביא את חוויית האכילה שהמטרה העיקרית שלה זה לחוות חוויה של עונג, מה שנקראת אכילה הדונית. מאז שיש לנו תרבות של בני אדם, האוכל זה לא רק לרעב, כאילו לסבוע מרעב. יש לאוכל הרבה תפקידים, גם תרבותיים. אבל כשיש אכילה הדונית אחת לכמה חודשים, הגוף יודע להסתדר על זה. אבל כשהחוויית האכילה שלנו היא כמעט ורק לאכילה הדונית, כשאנחנו מקבלים מסרים מהטלוויזיה, משלטי חוצות, ותרבות המזון שלנו הפכה להיות כמעט ורק שכל האכילה שלנו היא אכילה הדונית, אז אנחנו נכנסים לבעיה. אז פתאום אנשים משמינים. כי בעצם מה שקורה זה שעם הזמינות, וזה שהמבאמים האלה כל כך זולים, וזה שהאכילה ההדונית, שהחברות המזון מקדמות אותה, ובעצם השתלטו על תרבות המזון שלנו, והיום אין חגיגה בלי עוגה, אין ישיבת צוות, בלי קרואסונים, ואין תוכנית טלוויזיה בלי שאוכלים איזה שקית צ'יפס שם, או איזה המבורגר, או פיצה, או לא יודעת מה, אז בעצם זה אומר שאנחנו, מי שהיום זורם רק עם האוכל, ולא עושה איזה מאמץ מיוחד לאכול בריא, סביר להניח שהוא יהיה שמן ואו חולה מאיך שהוא אוכל. בשנות ה-70, היו כמה מחקרים שיצאו, שהראו שבכל השלישייה הזאת, מי שבאמת הרכיב הכי מזיק זה השומן, ובמיוחד השומן הרווי. והאמת היא שבאמת במיוחד שומן טרנס, זה לדוגמה שומן שהוא מאוד מזיק לבריאות, והאמת שחברות המזון היום יותר פחות ופחות משתמשות בסוג השומן הזה. אבל בשנים האחרונות מה שמסתבר, כי מה קרה? הורדנו את כמות השומן שאנחנו אוכלים, יצאו כל מיני מוצרים דל שומן, ובכל זאת כולנו הולכים ומשמינים, אז איך זה?
כי מה שגילו במחקרים בשנים האחרונות זה שמי שבעצם הכי מזיק וגם אגב הכי משמין בכל השלישייה הזאת זה לא השומן, זה הסוכר. הסוכר גורמת ליצירת שומן. בגלל הרבה תהליכים בגוף היא גורמת לצבירת שומן בכבד, צבירת שומן מסביב לאיברים הפנימיים במקומות הכי לא בריאים, וקלוריה מול קלוריה, הקלוריות שמגיעות מהסוכר משמינות יותר מהשומן. איך זה ולמה? זה נושא להרצאה שלמה אחרת, וכמובן אני מלמדת את זה לעומק בסדנאות ובליווי האישי שלי. ומה שמסתבר, שצריכת יתר של סוכר גורמת להמון מחלות, כמו סכרת, יתר לחץ דם, מחלות לב, אלצהיימר, סרטן, מקשרים היום את עלייה בשכיחות של המחלות האלה, גם בצריכת יתר של סוכר. ואנחנו בישראל, יש לנו את המקום הכבוד המפוקפק הזה של להיות במקום הראשון בעולם המערבי בצריכת סוכר לנפש בממוצע. כמה אנחנו בממוצע צורכים תוספת סוכר. אני לא מדברת על הסוכר שמופיע באופן טבעי באוכל כמו בפירות. אני מדברת על הוספת סוכר לאוכל. אנחנו אוכלים בממוצע 170 גרם ביום. ועכשיו אני רוצה לתת לכם את הטיפ הראשון. כשאתם חושבים על כמה סוכר אתם צורכים, תחשבו בכפיות. כפית אחת של סוכר זה 4 גרם. 170 גרם ליום בממוצע זה 42 כפיות סוכר. Oh my God! ואם אתם רוצים לדעת מאיפה הרבה מזה מגיע, זה מהשתייה המתוקה. אז הנה הטיפ השני. אם אתם תוציאו לחלוטין כל שתייה מתוקה, כולל מיץ פרי טבעי שמכיל המון המון סוכר, אתם כבר תורידו את צריכת הסוכר שלכם בצורה מאוד משמעותית, בלי לשנות שום דבר במה שאתם אוכלים. אני רוצה לחזור לעניין הזה או לנושא הזה של האכילה הדונית. אכילה למטרת עונג. אנחנו מתוכנתים לרצות לחוות חוויה של עונג. זה התאים במוח שלנו אוהבים, כן? הם מוסרים מסר של עונג, זה משהו שאז אנחנו נהנים לקיים יחסי מין, ככה האנושות ממשיכה לקיים. אנחנו נהנים לאכול, ככה אנחנו נדאג להתאמץ, להביא אוכל, שתמיד תמיד היה חסר, נכון? אז ככה אנחנו נעשה את המאמץ הזה, ללכת את הכמה קילומטרים, איפה שהעץ נמצא עם התפוחים עליו. אבל כשיש חוויה או גירוי של עונג, שהוא לא איזה משהו נחמד, איזה דגדוג נחמד, אלא יותר קודשים, כאילו כמו איזה פטיש אוויר 100 קילו, אז הקיצון של העונג זה ההתמכרות. מה שקורה זה שבאיזשהו שלב המוח שלנו נהיה פחות רגיש לגירוי כל כך כל כך חזק הזה, כדי להגן על עצמו בעצם. אבל מה שיכולה לקרות גם זה שבאיזשהו שלב מתרגלים כל כך לגירוי הענקי הזה של העונג, בין אם הגירוי הענקי הזה מגיע מסמים או מאלכוהול או מסיגריות או מגיימינג או מהימורים או ממאכלים כמו מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים. באיזשהו שלב יכולה להתפתח תלות. זאת אומרת, בהתחלה זה כאילו בא לי, אחר כך זה אני רוצה, אחרי זה זה עובר לאני חייבת, ובשלב השלבים המתקדמים זה כבר אני לא יכולה בלי. רק בשביל להרגיש נורמלית, אני הייתי חייבת לאכול כמויות אדירות של לחמים ובצקים ועוגות וממתקים.
לא כל מי ששותה כוסית לחיים נהיה אלכוהוליסט, ולא כל מי שאוכל פרוסת עוגה נהיה מכור לסוכר. כדי שתתפתח באמת התמכרות, צריך כמה דברים. קודם כל, צריך שהחומר עצמו ישתחרר במהירות בגוף, שהוא יהיה די חזק, זאת אומרת, זה תלוי גם בחוזק של החומר, זה תלוי באיזה תדירות צורכים אותו, וגם צריך להיות נטייה אישית. מה, אני אתן דוגמה, אוקיי? אם לוקחים עלי קוקה, המקומיים בדרום אמריקה לועסים עלי קוקה כדי לעזור להם כשהם נמצאים במקומות מאוד מאוד גבוהים. הם מקבלים איזה כאילו זץ כזה כמו ששותים כוס קפה מהקפאין, כן? וזה עוזר להם במחלת הגבעים. אבל קחו את החומר הפעיל בעלי קוקה האלה, תעשו לו מיצוי ותרכזו את החומר הזה באבקה לבנה, שמסניפים דרך האף כדי שזה יספק במהירות בנימים שנמצאים באף, ועוד יש נטייה אישית ויש לכם חומר מאוד מאוד ממכר שנקרא קוקאין. קחו קנה סוכר, לא יודע אם ניסיתם ללעוס פעם קנה סוכר, אבל זה כמו ללעוס מטאטא מתקתק. אבל תעשו מיצוי של החומר הפעיל, החומר המתוק שלו, תהפכו את זה לקריסטלים שקופים לבנים קצת, תשימו את זה בכמויות אדירות, בקפה, ברסק עגבניות המוכן ששופכים רק על העוף, ב-80% מהמאכלים בסופר, ותייצרו תרבות אכילה שצורכים אותו בעצם 24/7, ואם יש את הנטייה האישית הזאת, הרגישות לאופי הממכר של המאכלים האלה, יש לכם אנשים שמכורים למתוק. ומה העניין? התמכרות קורית בעיקר במוח, אבל היא קורית בחלקים של המוח שלא קשורים להיגיון וכוח רצון. המקומות, הגירוי של העונג קורה באזור של המוח שהוא יותר פרימיטיבי. שהוא יותר, זה נקרא המוח הזוחל. זה המקום בעצם איפה שיש דחפים. איפה שיש את המקומות שאנחנו פחות מודעים אליהם. איפה קורה כל התהליכים של היגיון, מוסר, כן, ללמוד מחוויות ומטעויות. מאיפה זה? זה בחלק הקדמי, כאן, כן, של המוח. זה מה שעושה אותנו בני אדם. זה נקרא קליפת המוח. כאן יש את כל התפקוד הניהולי, מה שנקרא באנגלית executive functioning, שזה אומר לא כדאי לאכול כל כך הרבה כי זה לא בריא וכל הדברים האלה. עכשיו, מה שקורה בעצם בהתמכרות זה שהאזור הזה של המוח, איפה שיש את העונג, משתלט על כל המוח. בעצם מה שקורה בהתמכרות היא חוטפת את המוח ומשתלטת על ההיגיון וכוח רצון. בגלל זה כשאני הבנתי ולמדתי איך התמכרות קורית, הבנתי שזה שלא יכולתי להתאפק בקטע של מתוקים ובציקים ומזון היפר מעובד במבאמים, זה לא היה בגלל שהיה לי אופי דפוק. לא הייתה חסרה לי שום חוליה בגב, לא היה לי בעיה של הרס, רצון להרס עצמי, הייתה לי התמכרות שהשתלטה על כל המוח, ובעצם הדחף לאכול כבר היה כל כך חזק שנלקחה ממני הבחירה החופשית לבחור את המאכלים הנכונים. אז עכשיו שאתם מבינים מהי אכילה הדונית, איך אכילה הדונית למי שיש לו רגישות לאופי הממכר של המאכלים הממכרים האלה, המבאמים, המתוקים, בציקים ומאכלים היפר מעובדים, שאתם מבינים איך זה יכול להשפיע עלינו כיחידים, ואיך היא גם משפיעה עלינו כחברה, אני רוצה להסביר לכם למה דיאטות לא עובדות. אם ממזון בריא מקבלים חוויית עונג בריאה, מה שקורה זה כשאנחנו אוכלים את האוכל ההיפר טעים הזה, יש לנו חוויית היפר, כן? חוויה מוגברת של עונג. וכמו שאמרתי, עם הזמן,
כן? המוח שלנו יודע פשוט להתרגל לגירוי המאוד מאוד חזק הזה. ואפילו יכולה להתפתח מה שנקראת סבילות. זאת אומרת, כבר כדי לקבל אותה חוויה, כל הזמן אני צריכה יותר ויותר ויותר. זה מה שקרה לי. בגיל הזה של 32, בהתחלה הייתי עושה, הייתי קונה דברים בכל בו, כאילו, לאורחים, איזה אורחים ואיזה נעליים, אף אורח לא היה רואה את האוכל הזה, הייתי אוכלת אותו לבד. באיזשהו שלב זה הפך להיות אפילו בולמוסי אכילה. בהתחלה זה היה בולמוס, אולי אחת לשבועיים, אחר כך כל שבוע, אחר כך פעמיים בשבוע, ובאיזשהו שלב אני הגעתי למקומות די קיצוניים, 24/7, אני לא הרגשתי רעבה, לא הרגשתי שבעה, רק הרגשתי שאני חייבת לשים משהו בפה. ואז מה קורה? יש התרגלות לגירוי ההיפר הזה. זאת אומרת, זה בעצם הופך להיות הנורמלי החדש. ואז אולי עולים במשקל, אז מחליטים שצריך לעשות דיאטה, או אולי קורה שעושים בדיקות דם בקופת חולים, והרופא אומר, גברת, יש לך דם סכרת, את צריכה להפסיק לאכול כל כך הרבה מתוק, ועושים דיאטה. ואז מה קורה? בעצם המזון הבריא מביא חוויה של עונג תת. זאת אומרת פחות, כי אנחנו כבר רגילים, בעצם החוויה הרגילה קורית מאוכל היפר טעים. אז המזון הבריא פשוט לא טעים. הביוכימיה של המוח שלנו, הביוכימיה של הגוף שלנו, אפילו הטעמים שלנו כבר רגילים למשהו אחר לגמרי. אז מה קורה, ואפילו להרבה פעמים כשעושים דיאטה ומפסיקים בבת אחת את כל המבנים האלה, אז הגוף כאילו מקבל איזשהו מסר שאולי נכנסים פה לאיזו תקופה של רעב, ובהתחלה אולי לא משחרר את רקמת השומן שלו. אז מה קורה לאנשים? אוכלים אוכל בריא, אומרים אני ויתרתי, אני מסכן, אני בדיאטה, ויתרתי על כל המאכלים שאני הכי אוהב אותם, הכי נהנה מהם, האוכל לא טעים לי, אני מרגישה נורא, כאילו מרגישים לא טוב, וגם לא יורד במשקל, ואז נשברים. ואז מה קורה? מגיעים לכאן ופשוט חוזרים חזרה. והם אומרים, טוב, אז אוכלים משהו, ואז נו, שברתי את הדיאטה, מה זה כבר משנה, נכנסים מה שאני קוראת לו תסמונת, אם כבר, אז כבר, יאללה, אחרי החגים נתחיל מחדש. ובעצם יכול לקרות שנים, על גבי שנים, שיש איזה מין, מגיעים לפה, כן? מגיעים לפה, נשברים, חוזרים חזרה. מגיעים לפה, נשברים, חוזרים חזרה. וככה זה, כאילו כל הדיאטות הקורדיון האלה. ובעצם, אם יודעים להתכונן ולהתמודד עם התקופה הזאת של הגמילה, מגיעים לפרסים שבסוף, שמה שקורה זה שהמזון הבריא נהיה טעים, עגבניית שרי מתוק, פתאום מרגישים אנרגיה מדהימה ולא עייפים ועצבניים כל הזמן, אור הפנים משתפר, השינה משתפרת, ויורדים במשקל בלי להרעיב את עצמנו. וזה מה שקורה אם יודעים איך להתנהל נכון כשמתחילים לאכול אוכל בריא. ולכן חשוב מאוד לא ליפול בתוך מלכודת העונג של המזון. בסדנאות ובליווי האישי שאני עושה, אני מלווה ברמה המקצועית ביותר בתקופה הזאת, שזה קריטי. אני קוראת לתקופה הזאת שיקום ביוכימי. זה בעצם התקופה שמשקמים את הביוכימיה של המוח ושל הגוף להתרגל מחדש למזון בריא, למזון שאלוהים ואמא אדמה התכוונו שנאכל אותו. אבל באמת זה דורש ליווי, הרבה פעמים זה מאוד קשה לעשות את זה בלי עזרה. ומה שאני עושה בשביל הלקוחות שלי, זה שאנחנו עוברים תקופת הכנה, ליווי צמוד מקצועי בתקופה הזאת, וכמובן להבין את הרציונל ואת המדע של כל הנחיה והוראה, שאני כן אומר, זה כולל להימנע
לחלוטין בתקופה הזאת מקמח וסוכר, שאלה המאכלים הכי ממכרים, ולהיגמל מהם, ואז מגיעים פתאום לפרס, מגיעים למקום שלא רעבים, מרגישים מצוין, נהנים מהאוכל שאוכלים, ויורדים במשקל, והבריאות, הבדיקות, כשהלקוחות שלי מביאים לי את בדיקות האדם שלהם, זה אחד מהפרסים הכי גדולים שרק יכול להיות. ואז מגיעים לשלב, לדרך שאפשר לחיות במשקל בריא וראש חופשי. שימו לב שהירידה במשקל פה הוא כתוצאה מהתהליך, ולא המטרה העיקרית. המטרה העיקרית כאן זה לקבל את החופש לעשות את הבחירות הנכונות, הטובות והבריאות, כמו שאנחנו רוצים. כדי לחיות במשקל בריא ובראש חופשי, כדי להשתחרר מהאובססיה הזאת סביב מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים, זאת אומרת המאכלים הממכרים האלה, צריך פתרון לא רק פיזי. כי האמת היא שאני תמיד אומרת שבגמילה מסוכר יש סוס ויש עגלה. הסוס זה האוכל, זה להפסיק לאכול את המאכלים הממכרים, וללמוד ולהגיע לשלב, לעבור את הגמילה, ולהגיע לשלב שנהנים מאוד מאוכל הנאה בריאה ממזון בריא. אבל יש גם, כדי שהעניין הזה באמת יהיה שינוי לאורך זמן, צריך גם לעבור תהליך מנטלי, זאת אומרת לשנות את כל הדיבור הפנימי הזה, של מה זה צ'ופר ומה זה אוכל טוב ומה אני רוצה ולמה אני עושה את הדברים. וגם רגשי, זאת אומרת לנתק את הקשר הזה, בין רגשות לבין אוכל. בלי לעשות את הדברים האלה, בלי העגלה, לא מגיעים יותר מדי רחוק. וזה מה שייחודי בשיטת היעד. כי יש הרבה תוכניות לגמילה מסוכר וקמח. אבל הרבה מהתוכניות האלה מתמקדות אך ורק בעניין הפיזי. וכדי באמת שההצלחה תהיה לטווח הארוך, והשינוי יחזיק מעמד, חייבים להתייחס גם לצד המחשבתי-מנטלי וגם לצד הרגשי. וככה מגיעים לחיים מאוזנים באמת וחופשיים מאיזו התעסקות אובססיבית במסע ומתן שלא נגמר אף פעם עם האוכל. אז בשיטת היד המטרה היא לקחת חזרה את השליטה על המוח. אני רוצה להגיד עוד דבר מאוד מאוד חשוב, וזה שלא כל מי ששמן מכור לסוכר, ולא כל מי שמכור לסוכר שמן. בואו תשמעו את הסיפור של בלומה. אם הייתם רואים את בלומה לפני שהצטרפה לסדנה משקל בריא וראש חופשי, הייתם אומרים מה האישה הזאת עושה בסדנה של ציפי. ותשמעו מה היא מספרת על עצמה. לא היו לי הרגלי אכילה, לא הייתי אוכלת, ורק בשעות הערב הייתי לוקחת אורז וקוטג' והייתי אוכלת גלידה כל הזמן, די ללא שליטה. הייתי שותה יין, ומיין וגלידה, אורז וקוטג', זה היה האוכל שלי. וכל הזמן היה לי גם התעסקות אובססיבית בקשר למשקל שלי. ולגוף שלי. וכל יום בבוקר הייתי עולה למשקל, בודקת כמה גרם עליתי, לפעמים גם בשעות אחר צהריים, וכל בוקר הייתי קמה עם הרגשה של שיט, אני עולה למשקל, למה לא התאפקתי עם הבן הג'ריז אתמול בערב? הייתי כאילו כועסת על עצמי ומתאכזבת מעצמי. הראש שלי לא היה חופשי בכלל. והסדנה הזאת לימדה אותי דרך חשיבה אחרת לגמרי. והשתחררתי מהאובססיביות הזאת בקשר לאוכל ולסוכרים ולקלוריות ולמשקל, משהו שהיה לי מגיל מאוד מאוד קטן. ולראשונה גם אני מכינה לעצמי אוכל כשאני מגיעה הביתה אחרי עבודה, והאוכל שאני מכינה לעצמי זה גם אוכל בריא, אני לא מרגישה רעבה.
בעבר כל הזמן הייתי מרגישה רעבה, הייתי מתאפקת, הייתי, היה לי משמעת עצמית, נקרא לזה, כן? לא לאכול אפילו שאת רעבה, כי זה לא שווה את זה. אבל היום אין שום סיבה להיות רעבה, כי אני יכולה לאכול ואני יכולה לאכול גם הרבה אם אני רוצה. באותו יום אני רק צריכה לבחור מה אני רוצה. לא הייתי מאמינה שכל זה, אם היית מדברת איתי לפני 8 שבועות, לא הייתי מאמינה שכזה מהפך יקרה לי בחיים, ככה, מסעדה אחת. באמת, אני אסירת תודה, כי את פתחת את עיניי והראית לי דרך שלא הייתי מודעת לה בכלל, ונעשה מזה רק טוב, ממש. תודה רבה. אז מהי שיטת היעד? שיטת היעד, תשימו לב שאני אוהבת ראשי תיבות, כי זה קל לזכור. יעד זה ראשי תיבות לשלושת השלבים של התהליך בתוכנית שלי. זה מתחיל עם הבסיס, שהוא הידע. ידע זה כוח. בתוכנית שלי בשיטת היעד לומדים לעומק איך האוכל משפיע על המוח, על הגוף, איך המזונות השונים באמת יכולים להיות או משהו מזיק, או תרופה, התרופה הכי יעילה שיש, בלי תופעות לוואי ולא צריך בשבילו מרשם רופא. ואז בעצם זה מגיע לעין, עמודים. זה 4 עמודי התווך של שיטת היעד, או 4 כללים לגבי האכילה, שאם שומרים על 4 הכללים האלו, הם שומרים עלינו. 4 הכללים הם ללא קמח, ללא סוכר, לא אוכלים בין הארוחות ולומדים מהם הגירויים האישיים לאכילה ממכרת כדי להתרחק גם מהם. והדלת זה דפוסי חשיבה ופעולה. זה כל השינוי במיינדסט, השינוי לנתק גם את הנושא של רגשות ואוכל. זה כל העבודה הפנימית שעושים תוך כדי תהליך של השיקום הביוכימי, כדי שבאמת אפשר לשנות את הרגלי האכילה, לא כעוד דיאטה שמתחילים ואז מפסיקים ושוברים, אלא כשינוי אמיתי, פנימי, עמוק, כדי לחיות באורך חיים בריא, במשקל בריא ובראש חופשי, לשחרר את הראש חופשי, מהאובססיביות סביב אכילה ממכרת. חן עשתה את הסדנת משקל בריא וראש חופשי לפני יותר משנה וחצי, זה כמעט 2 שנים, ובואו תשמעו מה היא מספרת. הסדנה של טיפי שינתה לי את החיים. הגעתי במקרה, חברה לקחה אותי, הגעתי עם ציפיות מאוד נמוכות, ממש חשבתי שאני יודעת הכל ואין מה ללמוד. היה מאוד מעשיר ומשכנע. הדיטוקס מהרגע הראשון פשוט עבד, לא היה קשה, לרגע לא הרגשתי אומללה או מקופחת, ובעיקר מה שהיה דרמטי היה הראש השקט שלי, הקטע הזה של לא להתעסק עם האוכל, ואני בן אדם ששנים האוכל שלט בי ולא אני בו, ופתאום נהיה שקט, לא מתעסקת עם זה, לא מבזבזת על זה אנרגיה. המשקל ירד בכיף בלי שהתאמצתי. מלתחה חדשה, אנרגיה חדשה, נפלא. והכל באמת בנינוחות עם הכיף של טיפי. ממליצה בחום. חן, אגב, בסוף הסדנה ירדה רק 7 קילו. הסרטון הזה שהיא צילמה, זה היה 1.5 שנים אחרי התהליך. כי כל הרעיון בשיטת היעד היא שהירידה במשקל, אם צריך אותה בכלל, היא תהיה איטית והדרגתית, אבל לאורך זמן. זאת לא שיטה של לרדת 12 קילו ב8 שבועות. התוכנית שלי זה באמת לאנשים שרוצים לעשות שינוי אמיתי, ועמוק בחיים. אחד מהדברים שאני מלמדת בתוכנית שלי, אם זה בסדנה הקבוצתית של משקל בריא וראש חופשי, או בליווי האישי, או בליווי של זוגות, כי לפעמים זוגות באים אליי לעשות תהליך ביחד. אני גם מלמדת על מלכודת האגו. מלכודת האגו
זה המלכודת שהרבה מאיתנו, במיוחד בעידן הזה, נופלים אליו, שאנחנו חייבים להיות מושלמים ומצטיינים בכל דבר. המציאות היא שרוב האנשים הם בממוצע, בגלל זה זה ממוצע, אבל ממוצע הפך להיות מילת גנאי. מי רוצה להיות ממוצע? ממוצע זה רע, צריך להצטיין, צריך לעשות את הכל במושלמות. עכשיו, בטוח שכל אחד מאיתנו הוא מעל הממוצע בדברים מסוימים, מתחת לממוצע בדברים אחרים, שבגדול אנחנו בממוצע. ומה שקורה הרבה פעמים בעניין של האוכל, של הרגלי אכילה, זה שנופלים למלכודת האגו הזה, שאם אני עושה דיאטה, אז אני חייבת להצטיין. ואם קרה שאני לא עמדתי ב-100% של מה שאמרו לי לעשות בדיאטה, סימן שלא הצלחתי ואני כישלון. ואם אני כישלון, מה זה כבר משנה? הופכים את השולחן, שוברים את הכלים, בקיצור, מה שאני קוראת, תסמונת, אם כבר, אז כבר. יאללה, בלגן. בשיטת היד, אני מלמדת איך להתנהל בחיים האמיתיים. אם זה במשבר, אם זה בחגיגה, אירוע, חתונה, אם זה בחופשה בחול, אם זה ביום טיול, בעבודה. ואיך להתנהל בחיים האמיתיים, שלא תמיד הכל יוצא בדיוק לפי הציפיות שלנו, לא תמיד הכל מושלם, ולא תמיד אני מושלמת. גם אני לא מושלמת. ומה שאני מלמדת בשיטת היעד, זה איך להתמודד עם החוסר מושלמות, אפילו אם יש מעידה באוכל, איך לחזור לדרך הטובה והנכונה כמה שיותר מהר, במקום להתרסק לתוך איזו נפילה מאוד גדולה, איזה תהום של אכילה ממכרת בחזרה. אז מקבלים המון כלים ואסטרטגיות, איך באמת לחיות את החיים האמיתיים, עם כל העליות והירידות שיש בהם, כאילו כולנו יש. הנה אליאנה. אליאנה היא אישה מקסימה, שהיה לה מאוד מאוד חשוב לבוא לסדנה, כדי להתחבר מחדש לגוף שלה, לאהבת הגוף שלה, שזה ערך עליון מבחינתה. ואני בכוונה לא כותבת כאן כמה קילוגרמים היא ירדה, כי זה ממש לא משנה. מה שאני, הלקוחות שלי, אחר בסוף התהליך, באמת באמת מבינות שהמספר הזה שרואים על הצג הוא מספר, ואיך באמת להתייחס לדברים המהותיים בדרך הזאת, במסע הזה לחיים במשקל בריא וראש חופשי. המטרה בשיטת היד אינה ירידה במשקל. הירידה במשקל קורית כתוצאה מהתהליך עצמו. המטרה בשיטת היד זה החופש. Food freedom. החופש באוכל. החופש לקבל את לבחור את המזונות הנכונים והבריאים ממקום של שמחה, ממקום של רצון. תתארו לעצמכם שאתם נמצאים באיזה בר מצווה או אירוע, ויש מביאים את המנה האחרונה, ויש שם מיליון מיליון דברים, ולא חייבים לקחת, לא רוצים לקחת. זה המקום איפה ששיטת היד מביאה את הלקוחות שלי. אז איך נראים חיי חופש באוכל? במקום מחשבות אינסופיות סביב מה אכלתי, מה אני אוכל, כמה, מה אני אוכלת עכשיו, יש שקט בראש. במקום דחף לאכול וכמיהות, יש אכילה במידה וירידה במשקל בריאה. במקום לבלות הרבה זמן סביב האוכל, להביא את האוכל, לאכול את האוכל, להתאושש מהאכילה של האוכל, יש אנרגיה וזמן פנוי לחיות את החיים האמיתיים. במקום תסכול ורגשי אשמה והלקאה עצמית, יש שמחה ושלווה פנימית. במקום בעיות שינה וחוסר ריכוז, יש פתאום אנרגיות חדשות ויכולת להתרכז ואיכות שינה הרבה יותר טובה. ובמקום ליפול לתוך תסמונת מטבולית, מחלות כמו סכרת, יתר לחץ דם וכל מיני דברים, יש שיפור במדדי הבריאות והפיכה של תסמונת מטבולית. ולקראת סיום, אנחנו
ערב ראש השנה, אני רוצה לשתף אתכם בסרטון שקיבלתי אתמול ממגי, שעשתה את הסדנה משקל בריא וראש חופשי ביוני. ציפי, שנה טובה, חברות יקרות, שנה טובה. הייתי חייבת לשלוח לך את הסרטון רגע לפני החג, וכי מ-100 קילו, אני לא יודעת כמה אני שוקלת, זה לא מעניין אותי, אני מרגישה מפלר, אז זיתי, אני לא יודעת כמה, כיף לי, ואני רוצה לאחל לכם שנה טובה, שנה מתוקה, שנה של עשייה, שנת שלום, בריאות, ושנמשיך להצליח ונגמל לגמרי מכל המקום הזה, ומכל המבאמים האלה. ושיהיה לנו רק טוב, לכולכם. תעשי סיבוב. סיבוב איזה חתיכת. עדיין, אבל עוד. הדרך עוד לפנינו. ההרצאה הזאת צולמה ערב ראש השנה. ואם לקראת השנה החדשה, אולי אתם מאלו שניסיתם כבר בעבר הרבה דיאטות, הבעיה שלכם לא שאתם לא יודעים מה נכון ומה בריא לאכול, ואתם מנסים שוב ושוב, ולא מצליחים בשיטות דיאטה סטנדרטיות, אולי לקראת השנה החדשה, אם אתם רוצים תוצאה אחרת, אולי הגיע הזמן לנסות לפעול אחרת. בשיטת היד אני מלמדת משהו אחר משיטות הדיאטה הסטנדרטיות, שבאמת מביא תוצאה אחרת ושינוי אמיתי שאפשר ליישם את מפת הדרכים הזאת לחיים במשקל בריא וראש חופשי לכל החיים. אז איך זה עובד? שיטת היעד זהו תהליך לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת, ואפשר לעשות את זה בכמה דרכים. יש את הסדנאות הקבוצתיות, קבוצה חדשה נפתחת מיד אחרי החגים. זה 8 מפגשים של שעתיים שקורית בזום. במהלך השמונה שבועות האלה זה לא רק הפגישות אחת לשבוע, אלא יש ממש תוכנית שלמה שעוטפת את הלקוחות שלי. אני קוראת להן מבורכות, אלה שחיות במשקל בריא וראש חופשי עם חטא. אז זה 8 מפגשים של שעתיים בזום, אבל יש גם כל אחת זוכה בבונוס חינם של פגישה אישית, בעד חצי שעה, בדרך כלל זה קורה לקראת סוף התהליך כדי לתכנן את ההמשך ביחד. יש קבוצת וואטסאפ של הסדנה שמהווה פלטפורמה לתמיכה ושיתופים. יש קבוצת וואטסאפ מתכונים שכלולה בתוך הסדנה הזאת. יש קבוצת פייסבוק סגורה איפה שכל בוגרי התוכניות שלי יכולים להמשיך להיות שם פעילים ושותפים. זה ממש להצטרף לקהילה של אנשים שחיים במשקל בריא וראש חופשי. ויש לייב אחת לשבוע שאני עושה בפייסבוק כל פעם בנושא אחר, שגם הוא זמין לכל בוגרי התוכניות שלי. יש גם תוכנית של ליווי אישי. זה ההבדל של ללכת ולקנות חליפה טובה בחנות, או ללכת לחיית ולתפור חליפה בדיוק בדיוק לפי המידות. בליווי האישי, שזה בדרך כלל 10 מפגשים אישיים של 60 דקות, בונים ממש תוכנית מותאמת אישית. אני קוראת לזה תזונה מותאמת אישית. תוכנית מותאמת בדיוק עם התפריט, אני ביחד, אם בסדנה הקבוצתית, אני ממש מלמדת את הנשים איך לבנות תפריט שמותאמת לאורח חיים שלהם, לטעמים שלהם. בליווי האישי אנחנו עושים את זה יחד, וכמובן כל 20 שנות הניסיון שלי מרשות אותו אחד שעושה איתי את הליווי האישי. יש גם קבוצת וואטסאפ המתכונים וקבוצת הפייסבוק הסגורה והלייב האישי אחת לשבוע, שכאן באמת זה לקחת באופן אישי יד ביד עם קשר כמעט יומיומי עם האנשים. יש לי גם תוכנית ייחודית לזוגות שרוצים לעשות תהליך ביחד כדי ממש לשנות את כל הבית, שזה אותם תהליכים, אותם עקרונות, רק בזוג ביחד, שזה באמת תהליך מאוד עמוק גם ברמה הזוגית. אז לסיכום, וחכו, יש עוד בונוס קטן בסוף. הסביבה התזונתית שלנו הפכה את רוב חוויית האכילה והאכילה הדונית. וחוויית העונג מתרחשת במוח, ובמוח
במקום שלא קשור להיגיון ושליטה עצמית ולמידה, והקיצון של העונג הוא ההתמכרות. אפשר להתמכר לסוכר ולמאכלים היפר מעובדים ובמבמים, דומה לסיגריות, אלכוהול וסמים. הכנה וליווי מקצועי בתהליך הגמילה מעלה את הסיכוי להצליח לטווח הארוך ולעשות את השינוי, שינוי באמת לכל החיים. שיטת היד מביאה פתרון כולל, פתרון פיזי, מחשבתי מנטלי וגם רגשי, לחיים במשקל בריא וראש חופשי. אז אם אתם רוצים מתנה, לחצו כאן כדי לקבל טיפים לשנה טובה ומתוקה, ולא מעודף סוכר, ואני רוצה באמת לאחל לכם שהחג הזה יהיה חג שמח עם האתגרים, עם הסגר, עם, ובאמת בואו נזכור על מה יש לנו להודות בחיים אלה, כי לכולנו יש דברים טובים שכדאי להודות עליהם. תודה רבה על ההקשבה.